على الأغاني الشهيرة لرموزنا الفنية، ومنها كنا جبنا لكم السطوة على أغاني أم كلثوم، أيضا السطوة على أغاني فيروز وأغنية سألوني الناس. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المكاتيب وأخذ الهوى، بيعز علي غني يا حبيبي، ولا أول مرة ما منكن سوا. שאלו אותי מה איתך, שאלו אותי, כתבו לי מכתבים והרוח אותם לקחה, לא שרתי מאז שאיתך הייתי, אתה לא כאן עכשיו אז אין לי אשרה. שאלו אותי מה איתך, שאלו אותי, כתבו לי מכתבים והרוח אותם לקחה, לא שרתי מאז שאיתך הייתי, אתה לא כאן עכשיו ואין לי אשרה. שאלו אותי עליך, הם עליך, שאלו אותי, אמרתי שתבוא בקיץ ביוני, שאלו אותי עליך, שאלו אותי, אמרתי שתבוא בקיץ ביוני, עיניי עצמתי מחשש שיראו אותך חבוי שם, עכשיו פנו לי ואהבה כאן הייתה כאן אהבה, אם אתה לא כאן עכשיו אז אין לי אשרה.